אוקיי, אז להודיע שום הולדת אחותי. נראה לכם איזה ערכה קנינו לה. קנינו לה ערכת תודה. הדבר ראשון זה השמיכה. וזה צנצנת לסוכריות ועוגיות שיהיה לה. זה הקופסה. ובקופסה יש נעלי בית, ויש ריחן, ויש שני ריחנים, ויש כוסות כאלה של השראה. גם לביונסי יש רק 24 שעות ביום, ביממה. מאחורי כל אישה מצליחה יש כוס קפה. ויש כאן מחברת תודה, ממש חמודה. הנה. ויש פה עוד מחברת תודה, ממש מתוקה. הודיעה ואני אוהבות את הדברים האלה, לכן ידעתי שאפשר לקנות לה את זה. ומדבקות, חובה. אנחנו אוהבות מדבקות. ומחברת תודה. ומה עוד? ועטים. זה הכרטיסי ברכה. עודי אוהבת חתולים. אז אנחנו נכתוב לכרטיסי ברכה. והעטים. עטים יפים כאלה. בקיצור, כל זה עלה לנו 200 שקלים. 203. כל הדבר המהמם הזה במקסטוק. אני לא יכולה להורזת לה את זה ואני לא יכולה להעלות את זה. בגלל שהיא תראה את זה בסטטוס, ואז היא תגלה מה קנינו לה ליום הולדת, אז אני אעלה את זה אחר כך. אוקיי, סיימנו. אז הברכות כולם הכתבו. וזה עטוף והארוז יפה. לא נשאר להביא את זה לדעה. מזל טוב. יואו, הנה המתנה. זה לא יודע, יום הולדת. באנו לגריל בר במבשרת. נראה לכם בסלטים. הנה תאיר, תאיר. תגידי שלום. הנה השולחן היפה שלנו, נראה לכם את הודיה. הודיה, הנה איתה, אם אפשר חריף. הנה הודיה. חריף אחו. הנה איתה. איתה, תעשה שלום. עד הסוף. בבקשה. שעה שיגיעו כפיות. עכשיו צריך להרים את הגחה. עוד רבע שעה נגיע. Are you gonna go? Are you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, singing this is your life. Then you wake up in the morning and your head feels face to size. Are you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? Singing this is a life.